אם אין שאלות, למג'יק רייט. מג'יק רייט, הוא נמצא, או זה, תקשיבו, זה פיצ'ר, אתם צריכים להיות מרוכזים. כי אני מסבירה לכם פה כמה דברים איתו. אנחנו נכנסים פה לדוקס, למעלה. ברגע שלחצתי על הדוקס, בצד שמאל מופיע לי דוק. לחצתי סטארט רייטינג. לוחצת פה על הפלוס. אתם רואים? מופיע פה פלוס. לוחצת. ואז מקישה על המג'יק רייט. זה דרך אגב רק מי שיש לו פרו. זה הדבר היחידי שלא חינמי. עכשיו, אני מבקשת ממנו, הוא שואל אותי מה את רוצה לכתוב. אז אני כותבת לו, תכתוב לי 5 טיפים. זה מאוד מזכיר את ה-Chat GPT, כן? לא מתקדם כמו ה-Chat GPT, אבל how to use, איך להשתמש בבינה מלאכותית. מה שנשאר לי זה ללחוץ Enter. והנה הוא כתב לי, כמה זה לקח שנייה? הוא כתב לי 5 טיפים. עכשיו פה דרך אגב אין לי אפשרות לעשות תרגום. אתם רואים, אין לי, זה נעלם. בדקתי את זה, אין אפשרות מפה לעשות תרגום. הם בטח יעשו את זה מתישהו. אבל אפשר להעתיק את זה, את כל ה... כן. את כל הכתוב לוורד ולתרגם. נכון. אני מנסה את זה בעברית, בעברית אין לו את זה, הוא לא עושה. כן, כן, בעברית אין לו, הוא לא, הוא עוד לא שם. הוא עדיין בחיתולר. עכשיו אני יכולה להמשיך ולבקש ממנו שיכתוב לי פוסט, כן? עוד פעם על המג'יק רייט, תכתוב לי פוסט לאינסטגרם, אוקיי, ואני מעתיקה לו את הסעיף הראשון, כי עליו אני רוצה שיכתוב פוסט, והנה הוא כתב לי פוסט, עכשיו הוא כתב לי פוסט מאוד מאוד קצר, הוא לא כתב איזשהו פוסט ארוך, אז אני יכולה לבקש ממנו, תכתוב לי, ממש כמו צ'אט GPT, תכתוב עוד כמה מילים, מאוד מאוד בסיסי, זאת אומרת, זה סוג של כתיבה של טקסטים, של בינה מלאכותית. הוא לא מתקדם כמו הצ'אט GPT, אבל זה מאוד מאוד נחמד. אני יכולה לבקש ממנו שיכתוב לי כותרות. אהבתי שכתבת פליז. כן, אני מאוד מנומסת, יפית. אני תמיד כותבת לא פליז, אני לא יודעת למה. אבל הנה הוא נחמד איתי בגלל זה. תראו כמה כותרות הוא נתן על זה. ממש, תפרט יותר, תכתוב פוסט, תכתוב ולקחת ולהעתיק. זה פשוט קובץ של וורד. אז זה מי שיש לו פרו, אפשר לשחק עם זה, מאוד מאוד נחמד. עכשיו, מה שעוד מעניין, יש שאלות על זה או שאני אעבור עוד משהו נתקדם? אז אני אעבור. יש פה אפשרות, אתם רואים פה במסך הראשי, שיש לי פה טמפלטים של מסמכי וורד. נניח אני רוצה לקחת, בואו נראה, יוזר פרסונה. סתם בחרתי משהו. מה שאני יכולה ללחוץ, אתם רואים? ללחוץ כאן. אתם רואים את הפלוס? וממש לבקש ממנו שיכתוב לי על המסמך הזה טקסט. אני מסבירה לו מה. לא ביקשתי ממנו עכשיו, פליז. מקווה שהוא יהיה איתי בסדר. פרסונה. תכתוב לי פרסונה. אז אתם רואים, הוא כבר כותב לי את זה במסמך. אני יכולה לכתוב לו פה, תכתוב גם. הוא כבר כתב פה. זה איזשהו מסמך, אין פה הרבה מלל, כן? אבל בעצם זה מסמך שעליו הוא כותב לי את הטקסטים שאני מבקשת, ממש בתוך מסמך מעוצב כבר. בואו ניקח מסמך אחר, כי אני לא כל כך אוהב את המסמך הזה. אתם רואים, כי לא ביקשתי ממנו, פליז. אין, זה טעויות שאסור לעשות אותן.
בואו נרשום, מה יש פה? Press release? לא משנה. שכתבתי את זה טוב. הוא כותב פה, אותו דבר כאן. איפה שמופיע פלוס, אני יכולה להגיד לו מה לכתוב. נגיד פה אני רוצה... Produce... סתם עכשיו כתבתי לו, גם לא כתבתי לו נכון. הנה, הוא כותב לי, אני בינה מלאכותית, ואני כאן לעזור לכם ממש. ואני יכולה לשנות פה את התמונה. עושה את הפקקים מהעסקית? הנה, הוא ממש כותב. זה בדיוק כמו מה שהראיתי לכם מקודם, אבל פה זה בתוך מסמך. מאוד נחמד. מה אלו מצמד אליי?